מזהה מה יוצא מהתיבה אני לוקח. בואו נתחיל. טוב אז חברים, אני רוצה באמת לנחות במקום שבאמת יהיה לי קל לצאת ממנו. אז אני אומר ננחת במקום אולי הזה. ננחת נראה לי בספינה, אני חושב יהיה טוב. ובואו נתחיל. וחבר'ה, רובכם ביקשתם את האתגר הזה, וזה באמת משמח אותי לראות שבאמת הסרטון בכל יום עושה לי ולכם טוב, ושאנחנו מתחילים להתחבר כאילו יותר, ואנחנו מצליחים כאילו להכיר את השני יותר. אתם מכירים אותי, אני מכיר אתכם, אבל יאללה. אוקיי, זה אסור לי לקחת, מותר לי לקחת רק כדורים. יוצא פה את הפאמפ הזה, האפור הזה, קדימה. לא מאמין. חבר'ה, אני אגיד פאמפ וטקטיקל, אז בואו נסכם שזה טקטיקל וזה פאמפ, ובואו נתחיל. או פעילים וכאלה מותר לי, כי בואו בכל זאת, זה אתגר מאוד מאוד קשה, אני לא יודע מתי אני אספיק. זה מותר לי. כי זה אייטם. אפילו אסור לי, אתם יודעים מה? וואו, איך אני הורג את הבוס עכשיו? נראה לי אני ארוג אותו ככה. פאק. אוקיי, אסור לי, מותר לי רק את הכספת, לרדת לכספת ולראות, ואז יש לי שם גם תיבות שהם כאילו, אתם יודעים, שהרבה תיבות בכספת, אז הופה, let's go, יאללה. האתגר הזה נראה לי עומד להיות יותר קשה ממה שחשבתי חבר'ה, אבל לייק וסאב. ומי שלא יודע, אני מעלה סרטון בכל יום במטרה עד סוף שנה, במטרה להגיע ל-1400 סאבים. באמת הורדתי את המטרה כי חשבתי ש2000 סאבים זה קצת קשה, אבל אפילו אם נגיע ל-1400 זה מאוד מאוד יעזור לי. אז כן, הופה. אוי, לא אמרתי פה, אוקיי. פה פאמפ, לא טקטיקל, פאמפ אפיק. לא מאמין צ'אט. אומייגאד אחי, אומייגאד, אתם מבינים שאני צריך להשאיר את זה פה? הולי שיט, חבר'ה, אני צריך ללכת מפה פשוט כדי להשאיר את זה פה. אני בהלם. טוב, אז עכשיו יוצא לי טקטיקל ירוק. אחי, יוצא לי פאמפ ירוק. לא מאמין, די, נו, אני חייב לפחות את הפאמפ. מפה יוצא לי AR אפור. אוקיי, בוא נסכם שזה AK, אוקיי? כי אני לא באמת יודע את השמות שלהם, הם חדשים לי. אוקיי, אני רוצה שיצא לי פה פאמפ ירוק. אני פשוט פותח פה רק את התיבות ומשאיר פה הכל. אתם מבינים את זה חבר'ה? חייב למצוא פה עוד איזה תיבה אחת שתציל אותי, בבקשה. אחי, אין פה אפילו תיבה אחת. ביי אחי. טוב. אני אומר בואו ננסה ללכת לפה. חבר'ה, כל תיבה עכשיו משנה לי במשחק הזה. אם יצא לי פאמפ אחי ו-AR זה מטורף. אם אני מבקש את זה כמובן. הופה, אוקיי, פה אני מנחש שיצא פאמפ ירוק. אחי, למה אני גרוע בזה? וואו, חבר'ה. מה, אני עומד לנצח עם 0 סקילים? לשחק משחק בלי נשקים? אימא לזה עומד להיות אחד הקשים. אוקיי, פה יוצא AR ירוק. AR. די. אני פשוט מקבל תיבות כדורים לכלום. אין לי נשק. פה יוצא לי פאמפ ירוק. פה פאמפ ירוק. אתם יודעים מה פעם הבאה אני אומר טקטיקל? פעם הבאה זה טקטיקל חבר'ה. פעם הבאה זה טקטיקל, אני לא צוחק איתכם. אין לי גם עכשיו משהו לזוז איתו, אין לי עכשיו משהו לעוף איתו. יופי, הופה. פה יוצא לי טקטיקל ירוק. טקטיקל ירוק, let's go. חבר'ה, זה מאוד עומד להיות קשה. שימו סאב ולייק כדי שנצליח לנצח את המשחק הזה. וטוב אחי, הורדתי פה את כל הבית. לא, ניחשתי פשוט כלום, אוקיי? רגע. אבל הקפסולות האלה נראה לי יכולות להציל אותי. כי אני יכול להגיד כל נשק כאילו שבא לי מפה. פאמפ ו-AR, כאילו, ואז יוצא לי את זה. או שזה סתם צ'יט, כאילו, אני לא יודע, פשוט אני אקח סיכון. פשוט רק תיבות. אבל בואו ננסה לנצח את זה, חבר'ה. טוב, אנחנו 39 איש, אין לי נשקים בכלל, יש לי רק הילים. שזה לא טוב בשיט, כן? חייב לפחות איזה נשק אחד, אני פשוט גרוע בלנחש. חבר'ה, אל תגידו לי לנחש פעם בדברים, אני גרוע בניחושים. ובאמת, חבר'ה, אני באמת לא יודע מה להגיד לכם. סבבה? פה, טקטיקל ירוק. טוב, אני חושב שכאילו לא היה פה אנשים פה דווקא במשחק הזה.
רוצה פאמפ, אחי, די, נו, אני רוצה פאמפ, בבקשה. מה אני מבקש? פאמפ, אייר, משהו קטן. אוי, באים אליי. טוב, לפחות יש לי את הדבר הזה שאני יכול לזוז איתו. אוקיי, ברחתי מפה, חבר'ה. אין מה לעשות, זה נראה לי יהיה משחק בלי קילים, סבבה? בלי קילים, בלי נשקים, בלי כלום. טוב, אני מקווה מאוד שיצא לי... לא, בבקשה, אל תראה אותי, גבר. תודה רבה. יא חמוד, אני אתן לך ללכת. הכל טוב, אחי, אני ואתה בשלום, אחי. הכל טוב, גבר, הכל טוב. אני בשלי, אתה בשלך, גבר. לך תחפש דברים, אני לא יודע, נשקים. תהנה לך עם נשקים, בכיף. אחי, אחי, מה אני רואה, חבר'ה? מה אני רואה? אין לי נשקים, אין לי כלום. אוקיי, פה יוצא פאמפ ירוק. די, אחי, די, זה עומד להיות קשה רצח. טוב, חברים, עד עכשיו אנחנו טופ 21, לא מצאתי נשק אחד, רק הילים, חבר'ה. לא ניחשתי שוב. חבר'ה, זה אחד האתגרים הכי קשים שנתתם לי, אבל תודה רבה לכם, לכל מי שנתן את זה, כי אתם באמת עזרתם לי לעשות פה משחק טוב, כן? נתתם לי סרטון טוב, נתתם לי דברים טובים. אז כן, נתראה שנשיג תיבה או משהו. אימא'לה! what the fuck, חברים? אחי, הוא היה עם פאמפ ביד. זוז מני, אחי. אחי, אני חייב להשיג נשק אחד, חברים. אני חייב להשיג נשק אחד לפחות. הוא היה אשכרה עם פאמפ ביד, ואין לי עכשיו שוקווייבים. אני מעדיף לברוח עם זה. אחי, ואין לי שוקווייבים. חבר'ה, אנחנו טופ 16 בלי נשקים, אחי. בלי נשקים, אחי, אימא'לה. מה קורה פה? לא, אבל לאט לאט הזון נסגר, והולך לי כל הדברים, כל ההילים ילכו לי. יש לי רק 3 מדקיטים, יש לי 6 מיני, 3 ביגים, זה לא כזה מספיק, אם כבר עדיף שאני אהיה כמו נער מים עם כל הלוט שלי הילים. אומייגאד, חבר'ה, אין לי מה להגיד לכם. באמת שזה אחד האתגרים הכי קשים שנתתם לי. ולמה נתתם לי אותם? למה? אז חבר'ה, באמת תודה רבה לכל מי שעוזר לי לעלות ל-1400 סאבים, זה מאוד מאוד עוזר. סבבה, נראה לי ניקח פה את הביג שהיה לי. אני זוכר שבאנו, פתחנו פה את התיבה. ניקח רק את הביג, כי אין מה לעשות. ניקח גם בנדג'ים עד שנמצא נשק, תיבה, סבבה. נראה לי נבוא לבתים האלו. אני לא חושב, אני מקווה מאוד שלא יהיה פה בן אדם אחד. טוב, אין פה נראה לי בן אדם אחד, אבל יש פה הרבה אנשים. אימא'לה, חברים. אוקיי, אמן יצא פה מהתיבה אייר. אמן יצא לי פה אייר ירוק. יש! אני לא מאמין. let's go, חברים. יש לנו לפחות את הנשק הזה, שזה האייר, שזה פסיכי, בעיניי פסיכי לאתגר שלנו עכשיו. אוקיי, אמן, אבל יצא לי פה פאמפ. אמן שמהתיבה הזאתי יצא לי... אופה. טוב, חבר'ה, יאללה. אמן שמהתיבה הזאת יצא לי פאמפ בוא נגיד טקטיקל. יאללה. אומייגאד. טקטיקל ירוק. אין לי פאמפ, חבר'ה. חברים. שלי בן אדם, חברים? לא! הוא בחיים לא יכול לראות בי מפה, מה אני רואה? לא מאמין! אז טוב, חברים היקרים, אני מצטער שזה היה משחק אחד, אבל חברים יקרים, אין מה לעשות. בגלל שאני מעלה סרטון בכל יום, אז המטרה שלי עד סוף הסרטון בכל יום להגיע ל-1400 סאבים. בבקשה תביאו אותי ל-1400 סאבים. חברים יקרים, אוהב אתכם, נתראה בסרטון הבא, ועד אז, יאללה, ביי.